מה קורה וזה אם בא לך לדבר אם לא אז לא די מה יהיה עם זה תחליטי עד שלא או שלא איך לומר את זה הלב שלי נופל על הרצפה כל המצב הזה עושה לי בלגן היי, השגתי את המספר שלך מאיפה משיגים עכשיו את האומץ להתקשר זה לא שלום מכיר אותך לא רצית שנדבר תדעי שאם נמשיך לחלום בסוף הקיץ גם השמש תיפרה לשלום אז מה יהיה היום? חבל על כל דקה מאי, לא נחמד אליי אולי ביולי אוגוסט תטפס די, אל תבנה עליי עשית את זה פשוט אס-אמס את קשה מדי בסוף את תחזרי אני לא דואג רק תורי מתי מתי כבר לחייב הסקתי את המספר שלך מאיפה משיגים עכשיו את האומץ להתקשר זה לא שלום מכיר אותך לא רצית שנדבר תדעי שאם נמשיך לחלום בסוף הקיץ גם השמש תיפרה לשלום משיגים עכשיו את האומץ להתקשר זה לא שלא מכיר אותך לא רצית שנדבר תדעי שאם נמשיך לחלום בסוף הקיץ גם השמש תיפרה לשלום